שיעור מספר 23. מגדת עתידות. אוצר מילים. מגדת עתידות. בעיה. אהבה. הצלחה. חבר. חברה. שיער. כסף. בחור. בחורה. שוטר. שוטרת. חייל. חיילת. עבודה. שם. הרבה. קצת. כדאי. שמות תואר. צודק. צודקת. פעלים. להגיע. לאהוב. לגמור. להתחיל. לנוח. ככה מדברים. כל אחד יכול. בשביל מה? סבלנות. אין בעיות. אפשר, אי אפשר. כך משתמשים במושג אפשר ובשלילתו אי אפשר. אפשר לפתוח את החלון? כן, אפשר לפתוח את החלון? לא, אי אפשר לפתוח אותו. יורד גשם. אפשר לאכול את זה? אפשר לאכול את זה, אבל זה לא טעים. לא, זה מפלסטיק. אי אפשר לאכול את זה. אפשר לבוא עליכם? בטח שאפשר. לא, אי אפשר לבוא אלינו. אין אף אחד בבית. למה אי אפשר ללכת לסרט? מי אמר שאי אפשר? אי אפשר ללכת לסרט כי מאוחר מדי. אתם לא רוצים להיכנס? אנחנו רוצים, אבל אי אפשר. הדלת נעולה. מושגי זמן. בינתיים. תכף. בקרוב. עוד לא. עוד מעט. אחר כך. יותר מאוחר. לפני כן. בשבוע הקרוב. בחודש הבא. בעוד שנה. בעבר, הייתי באמריקה. בעתיד, אני אהיה בבית. היית בירושלים. אתה תהיה במשרד. היית כאן, את תהיי בניו יורק. הוא היה שוטר. הוא יהיה בשיעור. היא הייתה חיילת. היא תהיה בטיול. היינו בחופשה. אנחנו נהיה בלונדון. הייתם בבית החדש שלנו? אתם תהיו כאן. הייתם איתנו? אתם תהיו בארץ? הם היו בשיעור. הם יהיו בחוץ. הן היו לבושות יפה. הן היו, תהיינה, בפנים. אני אגיד לך כל מה שיהיה. אבל את בכלל לא מכירה אותי. כדור הבדולח מכיר אותך, והוא יגלה לי. מה את רואה שם? אני רואה קצת בעיות באהבה. מעניין מאוד. ואני רואה אישה עם שיער שחור. היא אוהבת אותי? היא תאהב אותך מאוד. אבל החברה שלי בלונדינית. נכון, אבל עם הבחורה הבלונדינית יש בעיות. את צודקת. אני רואה הצלחה גדולה בעבודה והרבה כסף. איפה הכסף הזה? למה אני לא רואה אותו? הכסף יגיע. ההצלחה והכסף בדרך אליך. ומה בינתיים?
בינתיים צריך סבלנות. אני אגיד לך כל מה שיהיה. כדור הבדולח מכיר אותך, והוא יגלה לי. אני רואה קצת בעיות באהבה. אני רואה אישה עם שיער שחור. היא תאהב אותך מאוד. נכון, אבל עם הבחורה הבלונדינית יש בעיות. אני רואה הצלחה גדולה בעבודה והרבה כסף. הכסף יגיע. ההצלחה והכסף בדרך אליך. בינתיים צריך סבלנות.